לכל האנשים שכואבים את ה-33 הרוגים ואת המאות הפצועים שהיו לנו עד היום, אני פונה הן כירושלמי, הן כמשנה לראש העיר, הן כפצוע אינתיפאדה הראשון. אסור לנו להכיל את מדיניות ההכלה שהממשלה שלנו מכילה. מדיניות ההכלה אומרת שאנחנו מוכנים לקבל את זה שכל שבוע, כל שבועיים יהיה לנו הרוג או שניים. אף אחד לא מוכן להכיל שבני משפחתו יהיה הרוג כזה, אף אחד לא מוכן להכיל שמי מבני משפחתו ייפצע, ומי שלא מוכן להכיל את זה חייב למחות נגד מדיניות ההכלה. אני תומך בכל מי שארגן את המשמרת הזאת ל-33 שעות. אני מקווה שב-33 שעות היא תסתיים, כיוון שלא יהיו יותר הרוגים, אבל אני מאוד מאוד פסימי לנוכח המעשים האקטיביים שאנחנו היינו מצפים ממשלת ישראל. לנוכח המצב, אני חושב שראוי להמשיך למחות, להפגין, בכל דרך שהיא, תחת המטבע לשון עם ישראל חי. חי, משמעותו חי, כל כולו, על כל היהודים שחיים פה בארץ, בלי לאבד אף אחד, ובלי לקבל בשום פנים ובאופן את מדיניות ההכלה שמכילים אותה היום. אז תודה שהזמנתם אותי. תודה על הזכות לבוא לפה. תודה על הזכות לדבר בשם הפצועים ובשם הירושלמים. נמשיך למחות ולא ננוח עד שיהיה פה שלום, שלום אמיתי, ללא הרוגים וללא פצועים.